אוקיי, שלום לכולם. הנושא שלנו היום זה הקונפיגורציה האלקטרונית של היסודות. או של אטומים רבי אלקטרונים. הכרנו בפעם הקודמת את קירוב הרטרי פוק, שאומר לנו שפונקציית הגל הרב אלקטרונית של אטום מתוארת בקירוב על ידי דטרמיננט, דטרמיננט סלייטר. אז פונקציית הגל מתוארת כדטרמיננט. בואו נזכיר, פונקציית הגל 1, 2 וכן הלאה עד N אלקטרונים היא בקירוב, קירוב הרטרי פוק, גורם נרמול 1 חלקי שורש מספר הפרמוטציות שאפשר לעשות בין כל הזוגות של האלקטרונים, או בין כל האלקטרונים, ודטרמיננט, שבו אני אעשה פה רק דוגמה, למשל, אנחנו יכולים לשים את אלקטרון, לבחור פונקציות 1s אלפא, 1s בטא, 그렇게 나아. בסוף השיעור אמרנו שאנחנו סמים בשורה הראשונה של הדטרמיננט את אלקטרון מספר 1, בשורה השנייה את אלקטרון מספר 2 וכן הלאה. אני מציין לשם קיצור, אנחנו נציין רק את השורה הראשונה. משתמש בקיצור הזה מעכשיו. אם כן, אנחנו ראינו בפעם הקודמת, הכרנו את עיקרון פאולי שאומר שאנחנו לא יכולים לאכלס או לבחור שני אורביטלים זהים לדטרמיננט, והסיבה היא שאז נקבל שתי עמודות שוות, או שתי שורות, לא משנה הקונבנציה, ודטרמיננט שיש בו שתי עמודות או שתי שורות זהות מתאפס. לכן אנחנו חייבים בבחירת האורביטלים השונים שאליהם אנחנו מכניסים את האלקטרונים, או בהם מאכלסים את האלקטרונים, חייבים להחליף או את הספין או את הצורה המרחבית. אי אפשר לחזור על אותו אורביטל ואותו מצב ספין פעמיים. אז איזה יסודות כבר הכרנו? הכרנו כבר את הליום, את מימן, הליום, ליתיום, את הליום מעורר, ועכשיו אני רוצה להכיר לכם, למי שלא מכיר, כמובן רובכם מכירים, איך מסמנים בקיצור את הקונפיגורציה או את הדטרמיננט. אז סימון הדטרמיננט, או סימון מקוצר של הדטרמיננט, מה שנקרא הקונפיגורציה האלקטרונית. אז מימן יש לו במצב היסוד אלקטרון אחד באורביטל 1s, אנחנו בספין, יכול להיות אלפא או בטא, בדרך כלל בוחרים אלפא ומציינים את זה בחץ למעלה, או חצי חץ. למימד כמובן אין טעם לכתוב דטרמיננט, זה פונקציה חד אלקטרונית, או מערכת חד אלקטרונית. עבור הליום, שני האלקטרונים, מצב היסוד הוא סינגלטי, דיברנו על זה, שני האלקטרונים יושבים באותה פונקציה מרחבית. הדרך להכניס שני אלקטרונים לאותו דטרמיננט, או לאותו דטרמיננט, הדרך להכניס את האלקטרונים באותו אורביטל מרחבי, היא לתת להם ספינים שונים. אז אנחנו מסמנים
דטרמיננט או קונפיגורציה אלקטרונית שבה אחד האלקטרונים שייך לפונקציה 1s עם ספין אלפא, השני שייך לפונקציה 1s עם ספין בטא. בליתיום אנחנו צריכים כבר, מיצינו את אפשרויות החלפת הספינים, אז ב-1s יהיה לנו אלקטרון אחד באלפא ואחד בבטא, ב-2s יהיה אלקטרון נוסף באלפא. אם נלך לבריליום, היסוד הבא, יהיו לנו ארבעה אלקטרונים, אחד ב-1s אלפא, אחד ב-1s בטא, אחד ב-2s אלפא, אחד ב-2s בטא. וכן הלאה, אנחנו נמשיך בטבלה המחסורית של היסודות, על פי אותו עיקרון, ועכשיו אני רוצה לדבר על העיקרון או כללי האיכלוס של האלקטרונים לכל אטום שהוא. אבל לפני שאנחנו נמשיך, אני רוצה לחזור להליום מעורר. פה ציירנו את כל, את הקונפיגורציות האלקטרוניות או את הסימונים האלה עבור היסודות במצב היסוד שלהם. אני רוצה להדגיש שכל קונפיגורציה כזאת היא דטרמיננט. כל קונפיגורציה היא כתיב מקוצר. אמרתי שאנחנו נעבור להליום מעורר עוד דקה. היא כתיב מקוצר של דטרמיננט סלייטר. לדוגמה, אולי נתחיל מהליום במצב היסוד ואז נעבור למצב המעורר. איך אני מתרגם את הציור הזה שמופיע בספרי הלימוד בכימיה לדטרמיננט? האינפורמציה שיש לי בציור הזה אומרת שבבחירת האורביטלים אנחנו נבחר פעמיים את האורביטל 1s עם ספינים פעם אלפא ופעם בטא. אז פונקציית הגל לשני האלקטרונים על פי הציור הזה תיכתב כך. טוב, מספר האלקטרונים הוא 2. ובדטרמיננט יהיו לנו שתי שורות ושתי עמודות בשביל שני האלקטרונים. איך אנחנו אוהבים את הפונקציות בשורות, בעמודות? מה עשינו פעם קודמת? לא משנה. בואו נגיד שהפונקציות השונות הן השורות השונות. אז פי 1s אלפא זה תהיה השורה הראשונה. פי 1s בטא תהיה השורה השנייה. ועכשיו נאכלס את האלקטרון הראשון בשורה הראשונה, סליחה, בעמודה הראשונה, ואת האלקטרון השני בעמודה השנייה. קיצור, התאמה של אחד לאחד. הסימונים האלה אומרים לנו שהפונקציות השונות, במקרה הזה השורות השונות, מתאימות ל-1s אלפא ו-1s בטא. אז עבור הליום במצב היסוד, זה הדטרמיננט. בואו נפתח את הדטרמיננט. יהיה לנו מכפלה. כן? פי 1s 1, פי 1s 2. אלפא 1, בטא 2, פחות פי 1s 1, פי 1s 2, אלפא 2, בטא 1. אמת? אני ארשום את זה. אפשר כמובן להוציא את פי 1s 1 ופי 1s 2 מחוץ לסוגריים. אלפא 1 בטא 2 פחות אלפא 2 בטא 1.
בקיצור, דטרמיננס ליתר, שכאמור מקושר אחד לאחד לצורת הכתיבה הזאת, מייצג את מצב היסוד הסינגלטי שהכרנו עבור הליום. מה קורה עבור הליום מעורר? עכשיו נגיע להליום מעורר. אולי אני אעיר, מה שעשינו בשיעור הקודם, ראינו, בשיעור הקודם עבדנו על ליתיום. בשיעור הקודם עבדנו על ליתיום בצורה דומה, ובעיקרון כל קונפיגורציה כזאת אפשר לתרגם לדטרמיננט. זאת, מה שאני רוצה להדגיש, זאת צורת כתיבה אחרת של הדטרמיננט. לגבי הליום מעורר, יש לנו בעיה עם הכתיבה הזאת לכאורה עבור הליום מעורר. למה? מה זה הליום מעורר? זה אלקטרון אחד ב-1s ואלקטרון אחד ב-2s. יש לנו הרבה אפשרויות לצייר את הקונפיגורציה. או לא הרבה, בדיוק 4 אפשרויות. בכל מקרה יהיה אלקטרון אחד ב-1s והשני ב-2s, אבל הספינים יש להם 4 קומבינציות אפשריות. או שהציור יהיה כזה, כלומר אלפא-אלפא, או שהציור יהיה אלפא-בטא, או שהוא יהיה בטא-אלפא, או שהוא יהיה בטא-בטא. כאמור, כל צורת ציור כזה, או כל כתיבה כזאת, או כל סימון כזה של קונפיגורציה אלקטרוני, מתאים לדטרמיננט. נסתכל למשל על הציור הזה של הקונפיגורציה. הקונפיגורציה הזאת מתאימה ל... טוב, נעשה את זה עוד פעם אחת לאט. פי 1s אלפא, פי 2s אלפא, ועכשיו אני שמתי את האלקטרון הראשון בעמודה הראשונה, עכשיו אני מעתיק את הפונקציות ושם את האלקטרון השני. בואו נפתח את הדטרמיננט. עכשיו תשימו לב, פי 1s1, או פי 1s אלפא, פי 2s אלפא, פחות, בקיצור, נפתח את הדטרמיננט. הפקטור אלפא 1, אלפא 2 משותף לשני האיברים, אז אני אוציא אותו מחוץ לסוגריים. ואת הדטרמיננט עד כדי השורש 2 אפשר לכתוב כך. מסכימים? מה שלמדנו לפני שהכרנו את דטרמיננט סלייטר היה שבמצב המעורר להליום יש 4 פונקציות גל אפשריות. סינגלט ושלוש פונקציות טריפלט. מה שקיבלנו כאן זה אחת מפונקציות הטריפלט. כלומר, הקונפיגורציה האלקטרונית הזאת, שמסומנת כך, דהיינו, דטרמיננט סלייטר הזה, הוא אחת מפונקציות הטריפלט. זה סימון מקוצר. של אחת מפונקציות הטריפלט. באופן דומה, הסימון של בטא-בטא, כששני האלקטרונים מסומנים עם ספין בטא, הוא גם אחת מפונקציות הטריפלט. בסדר? אני לא מראה את זה, זה דומה לחלוטין, פשוט יהיה לנו בטא 1, בטא 2 פה. לעומת זאת,
אם נכתוב דטרמיננט, תזכרו, קונפיגורציה כזאת פירושו דטרמיננט. אם נכתוב את הדטרמיננט לכל אחת משתי הקונפיגורציות האלה, לא נקבל לא סינגלט ולא טריפלט, ואני רוצה להמחיש את זה. הקונפיגורציה הזאת מתאימה לדטרמיננט הבא. פי 1S אלפא. ופי 2S בטא. נפתח את הדטרמיננט. או נעשה את זה ככה, זה פי 1S, פי 2S. אלפא 1, בטא 2. פחות פי 1S 2. פי 2S1, אלפא 2, בטא 1. האם זאת פונקציה סינגלט, הקונפיגורציה הזאת? האם זאת פונקציה טריפלט? לא זה ולא זה. למה? תשימו לב שלא ניתן להפריד פה את התלות של הספין, להוציא מחוץ לסוגריים או להפריד את התלות המרחבית מהתלות של הספין. הפונקציה הזאת היא לא ספרבילית בקואורדינטות של הספין ובקואורדינטות המרחביות. יותר מזה, או במקביל, הפונקציה הזאת לא עצמית לאופרטור S בריבוע לשני אלקטרונים, ולא לאופרטור SZ לשני אלקטרונים. במילים אחרות, זאת פונקציה עם מצב ספין לא מוגדר היטב. היא לא פונקציה עצמית לאופרטורי הספין האלקטרונים. האם היא פונקציה כשרה לתאר את המצב של שני האלקטרונים בהליום מעורר, מבחינת כל מה שלמדנו? כן. למה? כי היא אנטיסימטרית לפרמוטציה של שני האלקטרונים, בהגדרתה כדטרמיננט. זאת אומרת, הקונפיגורציה הזאת בהחלט מתארת מצב פיזיקלי של שני האלקטרונים, אבל היא לא מתארת מצב שהספין שלו מוגדר. כנ"ל לגבי הקונפיגורציה, טיפלנו בזאת, כנ"ל לגבי הקונפיגורציה הזאת. שתי הקונפיגורציות האלה, או שני הדטרמיננטים האלה, הם לא פונקציות סינגלט ולא טריפלט. מה האסון? שום אסון. צריך לדעת שאפשר לבחור בסיס לפתרון הדו-אלקטרוני, שהוא פונקציות עצמיות של S בריבוע, של הספין, ואז אפשר לקרוא לזה סינגלט או טריפלט, לפי הערך העצמי של S בריבוע, ואפשר לבחור בסיס של דטרמיננטים, והם לאו דווקא אותו בסיס. יתר על כן, אפשר לקחת צירופים לינאריים של שני הדטרמיננטים האלה, ואני כבר מרשה לעצמי לקרוא לדבר הזה דטרמיננט, כי הראיתי לכם 2-3 דוגמאות איך לתרגם כתיב כזה לדטרמיננט. אז אפשר לקחת צירופים לינאריים של הדטרמיננטים האלה, וכן לקבל את השתי, איך נגיד, פונקציה טריפלט נוספת לשתי אלה שסימנתי, וגם את פונקציית הסינגלט. רק אני ארשום את זה. פונקציות הסינגלט והטריפלט שהכרנו להליום מעורר
הן צירופים לינאריים של שני דטרמיננטים. פונקציית הסינגלט תהיה מן הסתם סכום של הדטרמיננטים. האמת שאני לא זוכר מי ומי, אז בואו נעשה את זה, שאני לא אתאה. נעשה את זה ביחד. אפשר כמובן לבדוק. אבל כדי לקבל סינגלט או טריפלט, אני עושה בכתיב סימבולי, צריך לקחת או בפלוס או במינוס את שני הדטרמיננטים האלה. נשאיר את זה ככה, זה תרגיל פשוט לכתוב כל אחד מהדטרמיננטים, לחבר אותם או לחסר ולזהות את אחת מפונקציות הטריפלט ואת פונקציית הסינגלט של הליום מעורר. אז מה למדנו? למדנו, א', תרגלנו את העניין שהכתיב הזה הוא בעצם כתיב של דטרמיננט. ראינו שאפשר לשחזר את מה שלמדנו על המצבים המעוררים של הליום בעזרת דטרמיננטי סלייטר. מתקבלות באופן אוטומטי פונקציות אנטי-סימטריות. ומה שנשאר לי להגיד על זה זה רק עוד הערה אחת. בספרי הלימוד, בכימיה בעיקר, נתקלים בהרבה מצבים שבהם אנחנו צריכים לאכלס שני אלקטרונים בשני אורביטלים. בכל מצב שבו יש אפשרות לאכלס שני אלקטרונים בשני אורביטלים, אנחנו, כל מה שלמדנו על הליום יהיה תקף. כלומר, יהיה לנו מצב סינגלטי ומצב טריפלטי. או נקבל ארבעה דטרמיננטים שבהם ניתן לסדר את שני האלקטרונים בשני האורביטלים. בספרי הלימוד בכימיה, את הטריפלט מייצגים בעזרת אחד משלושת המצבים שלו, כלומר סימון כזה ייקרא טריפלט, שזה טבעי, זה אחד משלושת המצבים של הטריפלט, וסינגלט יסומן בדרך כלל ככה. כלומר, אם שמים את שני האלקטרונים בספינים הפוכים בשני האורביטלים השונים, בסלנג או בקיצור, קוראים לזה סימון של מצב סינגלטי. למה זה סלנג? כי באמת צריך לקחת צירוף לינארי של שתי הקונפיגורציות האפשריות, ואז זה יהיה באמת סינגלט. אז סימון מקוצר, אני ארשום את זה פה. למצב כזה שהספינים הם באותו כיוון, אנחנו נקרא טריפלט. וזה אכן מייצג את אחת מפונקציות הטריפלט. ולמצב כזה, שהספינים הפוכים, אנחנו נקרא סינגלט. למרות שהוא לא מצב, הוא לא מייצג בפירוש לא מצב סינגלט. הוא רק מזכיר לנו שכדי לקבל מצב סינגלטי, חייבים לערבב קונפיגורציות שבהם הספינים הפוכים. כדי לקבל פונקציית ספין אנטי-סימטרית, עצמית ל-S בריבוע, אנחנו צריכים לערבב אלפא ובטא. אוקיי, אז הכרנו את הסימון. עכשיו אנחנו רוצים להיות מסוגלים לכתוב קונפיגורציה אלקטרונית לכל אחד מהיסודות בטבלה המחזורית. אז אנחנו צריכים לכתוב פשוט בצורה מסודרת את כללי האכלוס או הכללים לכתיבת הדטרמיננט לכל יסוד. אוקיי, למעשה הכרנו כל אחד מהכללים האלה בנפרד, ואנחנו נרכז אותם עכשיו. דבר ראשון, לכל יסוד, כל יסוד
מאופיין על ידי מטען הגרעין שלו, המספר האטומי עובר מ-1, 2, 3 וכולי, ומספר האלקטרונים שלו, שבמצב ניטרלי כמובן שווה למטען הגרעין. יש לפתור את משוואת, או משוואות ליתר דיוק, הרטרי-פוק, לקבלת רמות האנרגיה האורביטליות. רמות האנרגיה האורביטליות הן רמות האנרגיה שאנחנו מקשרים לכל אורביטל בפתרון השדה הממוצע. איך נראות רמות האנרגיה האלה? ואנחנו נעשה עכשיו תיאור כללי לכל יסוד. תיאור כמובן לא כמותי, אלא איכותי. אני עובר ללוח הזה מכיוון שאני אצטרך קצת מקום. בואו נזכר, לפני שאנחנו עוברים לאטום רב אלקטרונים, איך נראות רמות האנרגיה של אטום מימן. אז נעשה לנו ציר אנרגיה. ובהתחלה נרשום את רמות האנרגיה האורביטליות, אחד אלקטרוניות, באטום מימן זה מדויק, עבור אטום דמוי מימן. כן, רמת האנרגיה הנמוכה תהיה רמת האנרגיה כשקשורה למצב 1S. N שווה 1, L שווה 0, M שווה 0. ברמת האנרגיה הבאה יש לנו, אתם זוכרים, דיברנו על זה, הניוון באטום מימן הוא N בריבוע. לכל מספר קוונטי ראשי N יש N בריבוע פונקציות שונות. מי עם הפונקציות השונות עבור רמה 2? יש לנו את האורביטל 2S ושלושה אורביטלי P. 2S זה N שווה 2 ו-L שווה 0. אורביטלי P הם N שווה 2, L שווה 1, ו-M יכול לקבל פלוס או מינוס 1 ו-0. דיברנו בזמנו ש-PZ זה M שווה 0, ו-PX ו-PY הם צירופים לינאריים של M פלוס ומינוס 1. ברמת האנרגיה 3, אולי אני אעשה את זה יותר... ברמת האנרגיה 3 יש לנו 9 אורביטלים שונים. כולם באותה אנרגיה ולכן אני מצייר אותם באותה אנרגיה. 3S, יש לנו 3 אורביטלי P, ועכשיו מותר גם L שווה 2, שיש לו 5 השלכים, אנחנו מקבלים 5 אורביטלי D. כן. כן, אטום דמוי מימן. בכוונה אני מדגיש את זה, כי אני רוצה שיהיה לכם מסודר מה שלמדתם פה ושם. אז באטום מימן, זה ממש, איך נגיד, רק, האנרגיה תלויה רק במספר הקוונטי הראשי. כנגד, אנחנו נכתוב את מה שמתקבל, עבור אטום רב אלקטרוני. ואני רוצה להדגיש שוב, מה שאני אעשה עכשיו זה תיאור איכותי. לכל אטום הדיאגרמה תראה אחרת בציר האנרגיה, כמובן. יש לנו מספר שונה של אלקטרונים, מספר שונה של פרוטונים בגרעין. לכן, כמותית, האנרגיות משתנות, וצורות האורביטליים אפילו משתנות מאטום לאטום, לא הצורות, הצורה הרדיאלית ליתר דיוק. אבל אנחנו נעשה את זה כאילו לאיזשהו אטום טיפוסי. אז ברמת היסוד, גם באטום רב אלקטרונים, אנחנו נגלה, כשנפתור את משוואות הרטרי-פוק עם השדה הממוצע, נקבל עדיין אורביטל שהוא 1S. אחרי זה נקבל פיצול. אנחנו נקבל שני סוגי אורביטלים שמתאימים למספר הקוונטי N שווה 2, 2S
ו-2P. ואם נעבור הלאה בסולם רמות האנרגיה, אנחנו נגלה שהאורביטלים של הרמה 3, N שווה 3, גם הם מתפצלים על פי המספר הקוונטי L, או על פי S, P ו-D, S, P ו-D. וכן הלאה, אני לא המשכתי ל-4, 5 ו-6, אבל זה הרעיון. הרעיון הוא ש... אני ארשום את זה. באטום רב אלקטרוני, הפוטנציאל התיקון לפוטנציאל הרדיאלי כתוצאה מהשדה הממוצע, אני לא מפרט מה זה השדה הממוצע, דיברנו על זה בקירוב הרטרי, זה מיצוע לאינטראקציה, זאת אומרת אני לא כותב אבל אני מסביר, מזכיר לכם, השדה הממוצע נובע מעובדה שכל אלקטרון רואה את כל האלקטרונים האחרים, אבל באופן ממוצע. אנחנו עוברים על סכום כל האינטראקציות של אלקטרון עם כל האחרים, כשהסכום הזה משוקלל לכל אלקטרון באורביטל שבו הוא נמצא. אז זה סכום על כל... זוכרים את האינטגרל הזה על מה שראינו בקירוב הרטרי. אז התיקון לפוטנציאל הרדיאלי כתוצאה מהשדה הממוצע גורם פיצול באנרגיה על פי המספר הקוונטי L. במילים אחרות, אם באטום מימן האנרגיה תלויה רק ב-N, באטום רב אלקטרונים, השדה הממוצע משתנה כפונקציה של ה... התפלגות הזוויתית של פונקציית של האורביטל. האנרגיה תלויה גם ב-N וגם ב-L. אז זה קצת יותר מסובך, וכאמור, מידת הפיצול, האנרגיות שבהם יופיעו האורביטלים, משתנים מאטום לאטום. זה לא איזו טבלה אחידה לכל האטומים. לכל אטום יש את הסיפור שלו, את הסדר שלו אפילו, את סדר הרמות אפילו. אבל איך נגיד, למצבים הנמוכים זה תמיד נראה איכותית ככה. טוב. אז כללי האכלוס, אחרי שפתרנו את משוואות הרטרי-פוק ל-N אלקטרונים, N גדול של אלקטרונים, ומצאנו את רמות האנרגיה ואת האורביטלים, אנחנו מאכלסים, במצב היסוד, יאוכלסו האלקטרונים לפי סדר אנרגיה עולה. במצב היסוד, יאוכלסו האלקטרונים באורביטלים לפי סדר אנרגיה עולה. אנחנו כבר ראינו שהדרישה למינימום אנרגיה לא ממש משחקת תפקיד כשאנחנו מדברים על אטומים, אחרת, או בואו נגיד, היא לא מספיקה כדי להבין, מכיוון שאחרת היינו רואים לכל האטומים את כל האלקטרונים ב-1S. אנחנו כבר זוכרים את העיקרון השני של כללי האכלוס. לא ניתן, עיקרון פאולי, נקרא לו בשמו,
עיקרון פאולי שלהזכיכם הוא בסך הכל ביטוי לדרישה לאנטי-סימטריות או לאנטי-סימטריזציה. לא ניתן לאכלס שני אלקטרונים באותו אורביטל מרחבי ובאותו מצב ספין. במילים אחרות, אי אפשר יותר משני אלקטרונים באורביטל, וגם אז אותם שני אלקטרונים שבאותו אורביטל חייבים להיות בספינים הפוכים. אז את זה ראינו, להזכיר לכם, כל ניסיון לעבור על האיסור הזה, ולכתוב דטרמיננט לקונפיגורציה, למשל, כזאת, או כזאת, וכן הלאה. כל ניסיון לכתוב דטרמיננט כזה ייתן לנו דטרמיננט ששתי שורות או שתי עמודות בו מתאפסות, ולכן פונקציית גל אפס, לא פיזיקלית, לא ניתנת לנרמול וכו'. סוגריים, דטרמיננט, סלייטר, מתאפס. מתאפס לכל R כמובן, זאת אומרת זהותית. והעיקרון השלישי, שגם אותו למדנו כבר, ואני עכשיו מסכם. במקרה של ניוון, זה מה שידוע ככלל הונד, במקרה של ניוון באנרגיות האורביטליות, שני אורביטלים עם אותה אנרגיה, המצב היציב יותר, או המצב שיוחלס קודם, יהיה המצב הטריפלטי. מה הקשר, אה? המצב הטריפלטי יציב יותר. בואו נראה, נסתכל למשל על הקונפיגורציה של פחמן, שם כלל הונד מופיע בפעם ראשונה. יש לנו שישה אלקטרונים. שני אלקטרונים יוחלסו ב-1s בספינים הפוכים, שני אלקטרונים ב-2s, ועכשיו נשאלת השאלה איך לכתוב את הקונפיגורציה, או איך לכתוב את הדטרמיננט הנכון עבור פחמן, בהנחה שכבר מצאנו את רמות האנרגיה של כל האורביטלים שלו. יש כמה קומבינציות, אפשר לשים כזה דבר, לדוגמה אפשר כזה דבר, אפשר כזה דבר, וכן הלאה. אז כולנו למדנו שזה המצב היציב. למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים שזה המצב היציב? זאת אחת מפונקציות הטריפלט. סימון כזה אומר שאנחנו מדברים על הסינגלט. אבל אנחנו למדנו כולנו שהטריפלט הוא היציב. כלומר, אנחנו מבחינת סימון, נשים שני אלקטרונים בשני אורביטלים בספינים דומים, אלפא. מבחינת משמעות, זה אומר שמצב היסוד, המצב הנמוך באנרגיה, הוא הטריפלט. אלה הם כללי האיכלוס, ועכשיו אני רוצה לסיום הקטע הקצר הזה, להסביר למה הטריפלט יותר נמוך. אנחנו ראינו את זה בהליום. זוכרים, דיברנו על הניסוי שבו מעוררים הליום למצב מעורר, מקבלים שני פסי בליעה שבשדה מגנטי מתפצלים ל4 פסי בליעה, וראינו אתם בטח לא זוכרים, אבל
בניסוי רואים שהמצב שמתפצל לשלושה בשדה מגנטי הוא המצב הנמוך ביותר באנרגיה. במילים אחרות, המצב הטריפלטי הוא הנמוך ביותר באנרגיה. גם על פי כלל הונד המפורסם, המצב הטריפלטי נמוך יותר באנרגיה. למה זה? אז תראו, בדיוק למה זה, זו שאלה מאוד מורכבת, אבל יש רציונליזציה פשוטה. קראתי לזה כלל הונד, אז 3 זה כלל הונד. כלל הונד הוא אותו כלל שאומר שזה יציב, או טריפלט, יציב מסינגלט. בשביל להסביר את זה, בואו נזכר איך נראות הפונקציות האלה. פעם נוספת, נגיד שנקרא לאורביטלים האלה 1 ו-2, בסדר? זה 1 ו-2. במקרה של הליום זה 1s ו-2s, במקרה של פחמן זה 2px ו-2py, אבל בכל מקרה מדובר על אפשרות לאכלס שני אלקטרונים בשני אורביטלים, מרחבים שונים, אז פשוט נסמן אותם 1 ו-2. פונקציית הסינגלט נראית phi 1, 1, phi 2, 2, ועוד phi 1, 2, phi 2, 1 כפול פונקציית ספין, לא מתעצה לכתוב. זה הפסאי סינגלט. פונקציית הטריפלט, או כל אחת מפונקציות הטריפלט, נראות ככה. phi 1, 1, phi 2, 2, פחות phi 1, 2, phi 2, 1, כפול פונקציות ספין מתאימות. מה אנחנו רואים פה? מהו המשקל ההסתברותי, או מהי צפיפות ההסתברות למצוא את שני האלקטרונים בדיוק באותה נקודה במרחב, בכל אחד מהמצבים. במצב הסינגלט, מה זה אומר ששני האלקטרונים באותה נקודה במרחב? זה אומר ש-R1 שווה R2. במצב הזה אין פה שום דבר מיוחד, אם R1 שווה R2, או R1 שונה מ-R2, זה לא נראה שינוי מהותי. במצב הזה, אם R1 שווה R2, מה אנחנו מקבלים? 0. עכשיו שימו לב, זה לא בעיה של התאפסות דטרמיננט, זאת אומרת, זה לא יהיה לכל R 0, זאת פונקציה קשרה, אבל זאת פונקציה שלא מרשה, או שנותנת צפיפות הסתברות 0, או משקל הסתברותי 0, לאפשרות ששני האלקטרונים נמצאים בדיוק באותו מקום במרחב. בפונקציית הטריפלט, יש משקל הסתברותי 0 לקונפיגורציה, לא נקרא לזה קונפיגורציה כדי לא לבלבל, למצב בו שני האלקטרונים באותה נקודה במרחב. בקיצור, אם R1 שווה R2, הפונקציה מתאפסת. למה זה מוריד את האנרגיה, או לפחות מה הרציונליזציה? אם נרשה לשני האלקטרונים להיות באותה נקודה במרחב, אלקטרונים דוחים זה קולומבית, אנחנו מעלים את האנרגיה. אם אנחנו פוסלים את האפשרות הזאת, אנחנו נקבל פתרון באנרגיה יותר נמוכה. אני רוצה לסייג, זה לא מה שנקרא הוכחה מתמטית למה הטריפלט יותר נמוך מהסינגלט, אבל זה רציונליזציה, זה הסבר. במצב הטריפלטי לא מרשים לאלקטרונים להיות באותה נקודה במרחב, ולכן הדחייה האלקטרונית קטנה יותר.
אוקיי, אז אחרי ההפסקה נמשיך.